אז התשובה היא פשוטה. קודם, הבנו את השאלה, הוא שואל שאלה פשוטה, לפעמים בן אדם רוצה משהו, אבל הוא רוצה ולא רוצה כזה. הוא גם רוצה וגם לא רוצה, ואז הוא, אם הוא עושה את זה, אז הוא לא שלם כי הוא לא רוצה, ואם הוא לא עושה את זה, אז הוא גם לא שלם כי הוא כן רוצה. כן, כן, ספקות. אתה לא שלם, בשום צד אתה לא שלם. אז קודם כל אני אגיד לך שזה נכון לגבי כל הדברים בחיים. זאת אומרת, אם אתה תגור בירח, אתה תגיד למה אני לא גור בכדור הארץ. כדור הארץ, אבל לא בירח, לא משנה. תהיה עשיר, תגיד, אני לא שלם עם זה, למה אני לא עני קצת? אולי שאני אוכל קצת לחוות איזה. תהיה עני, לא שלם עם זה, למה אני לא עשיר? בסדר? כאילו זה נכון בכל הווריאציות. הרעיון הוא פשוט. כמה אתה מתמקד לתוכך? מה זאת אומרת? אם אתה מייחס משמעות לדבר החיצוני, אז תמיד יהיה לך ספק מה לעשות. ושניהם, לא, ושניהם באמת הם לא מושלמים, כי שתי אפשרות, בכל אחת מאפשרות יש חיסרון, אוקיי? אם הייתה רק אפשרות, תשים לב, אם הייתה רק אפשרות אחת, הייתה לך התלבטות? לא הייתה לך התלבטות. אם כל אחת מאפשרות הייתה מושלמת, הייתה לך התלבטות? גם לא, אם כל אחת מושלמת. לא. מה הבעיה? שפה יש חיסרון, ופה יש חיסרון. אתה אומר, איפה יש יותר חיסרון, איפה יש פחות חיסרון, נכון? עכשיו, כל הדברים בעולם, יש בהם חיסרון. לכן לא משנה לזה צד תלך, תמיד אתה תחווה מה עם השני, למה לא בהפך. אתה תהיה שמח עם העסך, תהיה עצוב עם העסך. בסדר? מה שאמרתי קודם, תהיה אלוהים, תגיד למה לא בן אדם. תהיה בן אדם, למה אני לא אלוהים? לא, אתה לא צובב את זה. ולכן הרעיון זה לנסות להיכנס למקום פנימי. מה זה אומר לגביך? זה אומר שאתה צריך להבין שתחושת הטוב צריכה לבוא מתוכך. זה התשובה. מה שעניתי לא בהתחלה לגבי דברים שאוכלים לו את האנרגיה. זה לדוגמה, דבר שאוכל לך את האנרגיה. הספק אוכל לך את האנרגיה. והתשובה היא שאתה צריך להיכנס לתוכך. להבין שהטוב לא תלוי ב... לא תלוי ב... בפה או בשם. אם אתה תבין את זה, אז ההתייחסות שלך תהיה אחרת לשתי האפשרויות, אתה מבין? החוסר שקט הנפשי נובע בגלל שאתה נאחז בלבוש החיצוני. אתה אומר, מה יותר טוב? זה, הצורה הזאת או הצורה הזאת? ואתה כאילו לוקח את כל העושר שלך ומשעבד אותו לצורה החיצונית של המציאות. אתה צריך להיכנס פנימה, להגיד, העושר שלי לא תלוי בחיצוני. ואז אם אתה רוצה לעשות את החיצוני, תעשה, אתה לא רוצה, אל תעשה. אבל, אבל, ואז זה לא משנה, כי מצד האמת, בכל אחד יש חיסרון. ולכן, גם אם אתה כל כולך תהיה נעול על משהו, תמיד יהיה לך חיסרון בדבר אחר. אין לזה פתרון. הפתרון הוא שטוב לך מבפנים. עכשיו, כשטוב לך מבפנים, אז גם אם יש שם החיסרון, זה לא משנה, כי טוב לך מבפנים. הבנת? מה הבנת? תסביר. נניח אני רואה אפשרות ללכת למלך של אביב או ללכת את סבא, ואני מתלבט. עכשיו אם אני, זה אני לא יודע עדיין מה בדיוק, אבל אם אני חוזר למשהו בתוכי ואני רואה שזה לא באמת משנה אם אני אסע לתקווה או לתל אביב. למה זה לא משנה? שים לב, זה גם משנה וגם לא משנה. מצד האמת זה כן משנה, כי יש לך התלבטות. אבל מצד שני זה לא אמור להשפיע על האושר הפנימי שלך מצד האמת. זה כמו הצמצום והפנימי, אוקיי? יש לנו שני רבדים, גם את הרובד החיצוני, שאתה אומר מה אני רוצה, את זה או את זה, אבל כי אחרת אתה לא תיסע לא לפה ולא לפה, שזה גם לא בהכרחה, יכול להיות להגיד את זה, מה אכפה, נשאר איפה שאני, אוקיי? אבל הרעיון הוא שקודם כל אתה צריך שיהיה לך אחדות, קודם כל בטוחי טוב לי בכל מקרה, ככה, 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 לא משנה, אני טוב לי בכל מקרה. קודם כל הזה הוא בעייתי, זה לא פשוט. אני לא אמרתי זה פשוט, אבל רגע, אבל תבין את הלוגיקה, זה הדרך היחידה להימלט מהברדק. אתה צריך קודם כל להגיע שיהיה לך טוב מבפנים. עכשיו זה כבר לא יפריע לך, זה כבר לא יגנוב לך את האנרגיה, הצורה החיצונית. אבל לפני שהוא באחדות. אה? עכשיו שהוא לא באחדות. עכשיו הוא סובל. הוא יכול לעשות את זה? הוא יכול באמת לעשות את זה, זה לא משנה לי, זה כן משנה. הוא יכול לנסות לעשות. הוא יכול לנסות לשקר, להגיד זה לא משנה לי, אבל זה ימשיך להציק לו. אז קודם כל, עכשיו יש לו דוד, כמו ששאלה. הוא לא באמת יכול לעשות את זה. זה לא משהו לעשות, אני רק מסביר לו לאיפה הוא צריך להגיע. אני רוצה שאלות... עכשיו הוא לא שם. עכשיו הוא לא שם, הוא היה שם, הוא לא שואל אותי. אז אתה שואל איך להגיע לשם? לא. הוא רק רוצה להבין שזה לא משהו שעושים אותו. כאילו, הוא לא יכול לעשות את זה עכשיו, כמו שאתה אמרת. קודם כל, הוא צריך להבין את זה. קודם כל, הוא צריך להבין את המהות של הבעיה. רק תבין את הבעיה, תבין, יש פה בעיה עקרונית. שכל לבוש של חיצוני, כל צורת מציאות יש בה חיסרון. לא משנה איזה צורת מציאות. מה ההבדל בין כפר סבא לתל אביב? רק הצורה. המוח שלך, פה הוא רואה תמונה אחת, פה רואה תמונה אחת. אין הבדל אחר, מה ההבדל? נגיד שאתה חי או מת, מה ההבדל? זה רק צורה, זה לא... זה רק בראש שלך, יש לך תמונה כזאת או תמונה כזאת. תבין? עכשיו, כל הזמן שאתה נאחז בצורה החיצונית, תמיד יהיה לך חיסרון.
כי כל צורה היא נפרדת מכל שאר הצורות. כל וריאציה, אתה תגור בקומה גבוהה, אז אתה לא גר למטה. תגור למטה, אתה לא גר למעלה. בכל דבר יהיה לך חיסרון, לא משנה איך צובב את זה. באמת שלא משנה. אתה אומר לך, גם תהיה אלוהים, לא יהיה לך טוב. תדע מה יהיה הכל, תגיד, החיים שלי משעמים, אני כבר יודע את העתיד, אני רוצה לא לדעת. לא תדע את העתיד, אני מאוד רוצה לדעת מה יהיה. תשלוט בכל המציאות, תגיד, בא לי קצת לא לשלוט. לא תשלוט, בא לי לשלוט. זה לא משנה איך צובב את זה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין שיש פה קונפליקט, בעיה. אז אני אומר שהפתרון זה שיהיה לך טוב מבפנים. אם אתה תצליח להגיע למצב ששניהם שווים אצלך, אז הסתדרת. אתה צריך להגיע למצב של אחדות, שתבין שזה וזה זה אחד, שאם אני יודע מה יהיה או לא יודע מה יהיה, אם אני שולט או לא שולט, זה אחד. ואחר כך, עכשיו בא לי לשלוט, אני שולט, בא לי לא לשלוט, לא לשלוט. אחר כך אתה כבר זורם, זה כבר לא כל כך משנה אם זה ככה או ככה. הבנת את זה, את הכוונה? עכשיו, מה שיקרה בפועל, שזה המשך לך, מה שיקרה בפועל, שקודם כל הוא יבין את זה, הוא יפסיק להשקיע משאבים, לבזבז משאבים להתעמק עם לעבור לכפר סבא או לתל אביב, ובמקום זה הוא יקדיש את המשאבים שלו בנסות להבין איך הוא אמור להיות מאושר מבפנים. זה הרעיון, שאת הפוקוס שלך תמקד אותו במקום בנסות לשנות את מה שסביבך, תנסה להבין מה קורה בתוכך. יש הרבה דברים כאלה מבחוץ שאני מזבז אנרגיה. על כל הדברים שהם בחוץ מזבז אנרגיה, הכל. נכון, זה מה שאני אומר, זה אמור לעשות לך שינוי תפיסתי. שכאשר יש לך איזו התלבטות בחיים, אתה מבין שמה שאתה באמת צריך לעשות זה במקום לשבת לחקור מה יותר טוב, זה בעצם לחקור מה קורה בתוכך, זאת האמת. לא לשבת לעשות קורסים. אז לא לשבת לעשות פלוסים של תל אביב ופלוסים של תל אביב. לשבת לעשות פלוסים ומינוסים, מה קורה בתוכך? מה קורה בתוכי? כי אין לזה סוף, זה לא... תבין, כשאתה עושה פלוסים ומינוסים, מה היתרונות פה, מה החסרונות שם, אתה בעצם מחזק את מה שאני אומר. שבכל מקום יש מינוסים. לא משנה מה אתה תעשה, תמיד יהיה מינוס. גם אם היה לך את כל היכולות בעולם, נגיד שיש לך את כל הכסף שבעולם, בסדר? אתה יכול לגור איפה שאתה רוצה, בסדר? גם אז אתה יכול להגיד כן, אבל בצד השני של העולם יש משהו אחר, יש שם השמש זורחת אחרת, אתה יודע מה? שם הטמפרטורה אחרת, זה לא משנה איך צובב את זה, זה תמיד יהיה לך בסוף את חיסרון. בכל מקרה לך חיסרון. מה שאני בעצם בא לגרום לך להבין, שתבין שהחיסרון הוא בכל מקרה יהיה. והפתרון היחיד זה שיהיה לך טוב בפנים, טוב בלתי תלוי, על ידי הבנה. אם תבין שזה לא משנה, תחווה שזה לא משנה, ואז שניים יהיו טובים לך באותו מידה. אם תחשוב שזה משנה, אתה תחווה שזה משנה. זה כל הסיפור. הרבה אנשים חושבים שאני מדבר על השכל, שאני אומר, תחשוב בשכל, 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 כן? השכל הוא הדבר האחרון שמעניין. זה לא משנה מה אתה מבין, לא משנה מה אתה מבין, משנה מה אתה מרגיש. אבל כדי להרגיש, אתה חייב להבין. הדבר האחרון שאכפת לי זה מה אתה מבין. מבחינתי, תשקר, תהיה הכי שקרן, אל תבין את עצמך, זה לא משנה. שאלה מה אתה חווה. אבל כדי לחוות שזה אחד, אתה צריך להבין שזה אחד. תבין שזה אחד, תחווה שזה אחד. אבל אם אתה מבין שזה שונה, אז אתה חווה שזה שונה. אתה מדבר על הבנה בשכל או הבנה לא בשכל? בשכל. אני אסביר לך משהו, גם אם זה לא בשכל, זה חייב לכלול את השכל. בוא נגיד שיש 10 סוגי הבנה. אם אתה אומר זה כולל את ההבנות האלה ולא כולל את השכל, אז תמיד יהיה בתוכך משהו שהוא יתנגד לחוות האחדות. אתה צריך שבכל אפשרויות, בכל, אני לא אומר רק בשכל, לא רק בשכל, בכל סוגי ההבנה האפשריים אתה צריך להבין שזה אחד, כדי שבכל סוגי חוויה האפשריים תחווה שזה אחד. תראה, בפרקטיקה ביום יום האדם משתמש בשכל. אי אפשר לברוח מזה, אוקיי? כשאתה מדבר איתי זה בשכל, כשאתה אומר הנה קיר זה בשכל. כשאתה הולך ברחוב זה בשכל, אתה לא יכול להגיד אני בלי שכל, אין דבר בלי שכל. אם לא היה לך שכל, לא היית דורך על הרצפה. כאילו, אתה אומר לא, יש פה רצפה, זה יציב, אוקיי? עכשיו, בגלל שכל ההתנהלות שלך היא בשכל, אפילו שאתה אומר זה שולחן, זה כיסא, זה גם בשכל. זה לא ברגש, יש לך שכל, אגב, זה שולחן, זה כיסא, אוקיי? עכשיו, ומאחר שכל האדם הוא כל היום בשכל, אין אפשרות להתחמק מזה, לכן הוא לא יכול להגיד אני אזרוק את השכל. כי נניח שזה עובד. אבל מה תעשה שאתה חוזר לשכל? ושאתה חוזר לשכל, מה יהיה? אתה לא יכול להגיד למישהו, נגיד שאתה אומר למישהו, אני רוצה חלב. שאתה אומר לו, אני רוצה חלב, זה בשכל. אני רוצה חלב. חלב הוא לא אור, הוא לא לחם, הוא שכל. שכל. ולכן, השאלה הנשאלת היא, איך תוך כדי שאני משתמש בשכל, לחוות את האחדות, לחוות את האחדות, ולכן ההבנה של האחדות צריכה להיות גם בשכל. הבנו? כן, דבר. אומרים, תלוי בין תל אביב לכפר סבא, אוקיי. אז הוא חופר, הוא מגלה שזה סתם. שניהם
אמורים לגמור להרגיש טוב, ואז הוא מבין שהוא בעצם רוצה להרגיש טוב עם משהו. בערך. הוא רוצה להרגיש טוב. הוא לא אמור לגלות ששניהם אמורים לגרום לו להרגיש טוב. לא. הוא אמור לגלות שזה אחד. לא, הוא מגלה שהוא רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אני חושב שאני תחתיב לא תלבי, הוא משהו רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אני קודם כל אומר לו להבין את שורש הבעיה. קודם כל שיבין שלא משנה מה הוא יעשה, הוא ירגיש חיסרון. אוקיי. קודם כל שיבין. עכשיו אני, זה הבנו? זה ברור? אוקיי, עכשיו השלב הבא, אני מציע לו את הפתרון. אני אומר לו, אם תצליח להבין שזה לא משנה, שזה באמת לא משנה בשום צורה שהיא, אתה גם תחווה ככה את המציאות. ועכשיו השלב הבא זה לשאול האם זה באמת משנה. נכון? השלב הבא, נגיד, אתה אומר, טוב, עכשיו כפר סבא או תל אביב, האם זה באמת משנה? אוקיי? ואז אתה אומר, כן, ברור שזה משנה. פה יש ככה, פה יש ככה. נכון. אז השאלה הבאה היא, אוקיי, אני איתך, בסדר? אז השאלה הבאה היא, רגע, אבל למה זה משנה? לא להאמין שזה משנה. לא, כי אמרו לך שזה משנה, זה מתחבר לדבר הראשון שאמרת לי, שאם אתה קורא בספר, ואחר כך זה בא בתוך אחר, זה מהספר או ממני? אין דבר, אתה צריך לחקור כל דבר. מה זאת אומרת? עכשיו יש לך בראש שתל אביב יש לו יתרונות, ולכפר סבא יש יתרונות, אוקיי? ואז אתה אומר, זה משנה, ברור זה משנה, פה יש ככה, פה יש ככה. אבל אז אתה שואל את השאלה הבאה, רגע, אבל למה זה משנה? כי אמרו לי שזה משנה או כי זה באמת משנה? אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור זה משנה, כי ככה וככה, אבל למה זה משנה? ולמה זה משנה? וככה אתה אומר, כי אני רוצה ככה, וזה משנה לי כי אני רוצה ככה. אבל למה זה משנה? ואם יהיה אחרת מה שאני רוצה, מה קרה? ולמה אני בכלל רוצה את זה? למה זה משנה? למה זה משנה? אם אתה תתבונן, ולמה אני בכלל רוצה את זה? כאילו, למה אני בכלל רוצה שיהיה יותר קרוב לעבודה? כי אני לא רוצה להיות עייף. ולמה אני לא רוצה להיות עייף? אז אני עייף, מה הבעיה? כי אני רוצה זמן לאשתי, אבל למה אני רוצה זמן שיהיה לי איתה? למה? מה הסיבה? כאילו, מה? אל תקבל את זה כמובן מאליו. כי עשו לך שטיפת מוח, בכדור הארץ שטפו לך את המוח, אוקיי? כל דבר תתבונן. מה האמת? ואם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, האם זה באמת משנה? ונגיד שיקפוץ לך תשובה, כן, זה משנה, זה משנה, אבל למה זה משנה? למה זה משנה? אם אתה תחקור עם השאלה למה, בסוף אתה תגיע להבנה שזה לא משנה. אז אתה גם תחווה את זה כך. בהתחייבות של 100%, אם אתה תחפש למה זה משנה, בהתחייבות של 100%, בסוף זה לא ישנה לך. ואז אחר כך אתה תוכל לבחור, האם אני רוצה להבין שזה לא משנה וזהו, ובזה נגמר הדיון, או שעכשיו אחרי שאני מבין שזה לא משנה, עכשיו יש לי משחק. אני יכול להגיד שזה משנה, ולתחיל לשחק. אבל זה אחרי שאתה חווה שזה לא משנה. אתה הבנת? מה הבנת? לא, לא, אז לא כאילו, בוא תבין לי בדיוק. יש עוד השאלות כדי להבין למה אני חושב ככה, כאילו למה חשבתי... למה עכשיו אני חושב ככה? כן. לא רק בגלל שקראתי איזשהו מישהו אמר לי, אני מתחקור את זה בגלל עוד לראות סיבה או משהו אמיתי. ואני מתחייב לך שאם תלך עד לסיבה הראשונה, כי בסופו של דבר אתה צריך להבין מה הסיבה באמת. מי אמר? בסופו של דבר, כדי להבין מה משנה ומה לא משנה, נגיד צריך להבין מה תכלית החיים בכלל. רגע, אבל יש בכלל תכלית או אין תכלית? כי אם לדוגמה אין תכלית, אז שום דבר לא משנה, לדוגמה. השאלה גם מה המשמעות, מה זה טוב, מה זה רע. בסוף, אם אתה תתבונן, אתה בסוף תבין שזה אחד. אתה מבין? אם אתה תצליח לחוות על דבר אחד שהוא לא משנה, שהוא אחד, במוחלטות, אז אתה גם תחווה את זה לכל שאר המציאות. כי השורש של לא משנה באחד, הוא השורש של לא משנה על שום, על כל הדברים. עכשיו אני רק אחדד, שאני אומר לא משנה, זה לא כאלה של התפשרות, זה לא שקר. זה לא בוא תשקר ותגיד זה לא משנה, כאילו, תחשוב שזה משנה, תגיד זה לא משנה, זה לא עניין של שקר, שקר זה לא העניין. אם זה באמת לשאול, האם זה באמת משנה? אני גם לא אומר, תגיד שזה לא משנה. אני שואל, תשאל, האם זה משנה? ואם כן, למה זה משנה? ואם לא, למה זה לא משנה? אתה צריך להיות בטוח, אם זה משנה, אני רוצה לדעת למה, ואם זה לא משנה, אני רוצה לדעת למה. לא תאמין שזה לא משנה, זה לא יעבוד לך. אם אתה תגיד, טוב, מה עכשיו תגיד, זה לא משנה, לא יעבוד לך. אתה תגיד, אני חייב להבין, משנה או לא משנה, מה האמת, זה טוב או רע? יש הבדל בין טוב לרע? מי החליט? למה אני רוצה את זה, לא רוצה את זה? הבנו? נו, שאלה. מה אתה מציע לאדם ש... מבין בהיגיון בדברים האלה ובדברים אחרים, שאתה לדוגמה מעביר לאנשים? כן. מבין את זה בהיגיון, אבל נקלע לתוך איזושהי רכבת רגשית כזאת של אם זה סטרס, אם זה... כל רכבת רגשית של רגשות שליליות.
או אפילו, או לחילופין, בן אדם שנקלע למקרה מאוד ספציפי של רגש שלילי, והוא פשוט נקלע לרגשות ושוכח את ההיגיון. זאת אומרת, איך במצב